כל השלום בית תלוי בזה שאדם ישמע את הבת קול. איזה בת קול? יש בת קול שמכריזה בת פלוני לפלוני. זאת אומרת שאדם באמת מאמין, שומע את הבת קול, שהוא מאמין שזו הבת זוג שלי. והיא מאמינה, זה הבן זוג שלי. זה בת קול, אין פה טעויות בזיווגים. אם כן, כל אחד צריך לשמוע בהלך שלו. לא עלינו אחד, יש לו איזה בעיה ברגל, ביד. הוא שמח, הוא אומר, זה הלכי, זה הגוף שהשם תעלי, הוא שמח. אפילו אם יש בזה חיסרון. כלומר, כשאדם מקבל שזה הלכי, הוא יכול לשמח בזה. איפה מתחיל עוד הרעיון? כשאדם לא מאמין. שאני לא בחרתי נכון, אני באמת לא ידעתי מה, לא אמרו לי, זה שם הבעיות. ויש להם, לא, אין פה טעויות, בעולם לא עושה טעויות, באמת זה הלכי וכל עד ששמח בהלכו. יש בסיס על זה לבנות את כל הבית. זה נקרא שמח בהלכו. יעזור שכל עד שמח בזוג שלו, אמן כן יעשה.